יום שביעי ללחימה, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם, ויקומו על כל הרשעים וישמידון לכל דורותיהם, תגידו אמן. מה קורה? איך אתם, כל צופי החמודים, מקווה שהכל טוב, מקווה שלא אבדה תקוותנו, שהכל בסדר תמיד, שאנחנו חזקים ומתחזקים. אז הסרטון הזה, קראתי לו הפוגה, כי נראה לי שזה מה שאנחנו צריכים קצת, אחרי השבוע הזה. אנחנו צריכים הפוגה, אנחנו צריכים שקט, ואנחנו צריכים תקווה. אז אני לוקח אתכם איתי ככה לטיול קצר ביערות. תראו איזה יופי. כי מגיע לנו. מגיע לנו קצת להוריד הילוך, להוריד קצב, להרגיע את הבלגן במיינד ולהתחזק. להתחזק גם באמונה שלנו. וגם בתקווה שלנו, וגם בחזון. תראו איזה יופי. להתחזק בחזון. חזון זה היכולת שלנו לראות קדימה, ולראות טוב, לראות את מה שאנחנו רוצים לראות, ולא לראות את מה שאנחנו מפחדים לראות. יש הבדל גדול בין שתי הגישות האלה. כי היום כשאנחנו מבינים באמת איך המציאות שלנו עובדת, אז בימים של פחד שבהם אנחנו מפחדים לראות את מה שאנחנו מייצרים לעצמנו בראש, באיזשהו מקום אנחנו גם מזמינים את זה. אני יודע שזה לא פייר, אבל יגידו גדולים ממני שככה עובדת המציאות שלנו. תראו איזה יופי. כל הוואדי הזה. יש פה מים גם. אשכרה. איזה עץ יפה. אפשר לבנות עליו מחנה. מישהו בנה בקתה ביער כדי שיבואו חבר'ה מטיילים ועוברי אורח. יראו את הסיפורים שלהם. יחתמו את השמות שלהם. ו... מה שקרה? זה קטע. זה המטבח. הרבה זמן לא בישלו כאן, אבל יפה. אפילו פליז, למי שקר לו. איזה מתוקים, אנשים בלי צרות. יש לאן לברוח, אה? מישהו שאל אותי אם שווה לצאת מהארץ היום. אז
זו שאלה שאני לא מתיימר לענות עליה, אבל אני חושב שכולנו מרגישים את התשובה על השאלה הזאת, לפחות לעכשיו. אני לא יודע מה יהיה בעתיד, אבל היום, בימים אלו ממש, מי שיכול לצאת, אבל תקווה ואמונה זה יותר חשוב. תקווה ואמונה זה יותר חשוב. למעשה זה הכי חשוב. אז בדיוק לפני מספר דקות שלחו לי איזושהי הודעה כזאת שממשלת פורטוגל פותחת את שעריה לפליטים מישראל. אז אני חושב שזה מגניב. נחמד וחמוד מצידם. באמת יש מגמה כזאת של הפורטוגלים והקהילה היהודית כאן לבוא לקראת. אני חושב שזה יפה וזה מקסים. יש מצב סביר שנזכה, לא יודע, לקבל הזדמנות מהחיים האלה. מדרון חלקלק. זה למחירה. למחירה, שטח הזה, ככל הנראה. אולי זה כולל גם את הבקתה הזאת ביער. יכול להיות אחלה דיל. אז כאן השביל הולך אל תוך היער, ויש את ההר קיר הזה. זה הר מאוד מאוד תלול, ממש כמו קיר, ויש שם כביש שעובר. ואלה למעשה שבילים, זה מסלול מסודר של מטיילים ורוכבי אופניים. אז יש כאן סימונים לכל אורך המסלול, וזה מסתעף ומתפצל לכמה כיוונים בו זמנית. אני חושב שיש נחל למטה, וקצת מזכיר את הגולן אולי, אבל יותר גדול. זה מרגיש יותר גדול, זה יותר גדול. על אף שפורטוגל לא מדינה גדולה. סליחה, לא מדינה, לא ארץ. אני משתדל לא להשתמש במילה מדינה יותר. כי מדינה מייצג את את האישות המדינית שמחוקקת ושולטת ומהטלת ומשתמשת באזרחים כאוות נפשה. אז אני משתדל שלא להשתמש יותר בביטוי מדינה, כי המגמה שלי היא להתנער מכל השתייכות לכל מדינה באשר היא. אין מדינות טובות. יותר נכון, אין ממשלות טובות. ולצערנו, ככה נראה העולם. ואם אנחנו יכולים להתנער מאיזושהי השתייכות לכל מדינה שהיא, אני חושב שהרווחנו. אני אספר לכם ממש בקטנה על חבר שפגשתי פה, שהגיע לפני כמה שנים להתיישב על איזשהו שטח, חלץ נעליים והתנתק מן העולם. אין לו תעודת זהות, אין לו דרכון, אין לו איזושהי אישות מדינית, גם אם יש לו, הוא התעלם ממנה מזמן ופשוט נעלם להם מהמפה. אז כרגע הוא חי על שטח משלו, שרשום על מישהו אחר שהוא סומך עליו. הוא משלם משהו כמו 20 יורו בשנה, דמי ארנונה או מיסים על השטח או איך שזה נקרא. 20 יורו בשנה. בשנה. וגם את זה לא צריך לשלם, כן? אבל אם נשווה את זה לישראל, אז שמיים וארץ. ושם הוא יושב לו ומגדל את כל הירקות ואת כל הפירות שהוא צריך, כל מיני דברים שהוא אוכל ישירות מהאדמה,
לו שם איזה כלב על השטח. חבר, לא כלב, יש לו חבר. ואני מאחל לרובנו חיים כאלה. אז יש את הדרך הזאת של לרדת מתחת לרדאר ולחיות ממש בבר מינימום. להתנתק, לא להיות צריך, לא צריך את החובות שלכם, לא צריך את הזכויות שלכם. לא רוצה שום דבר מכם. אני מסתדר, יופי. וכשזו הגישה, ואדם מכין את הפלטפורמה לחיות חיים כאלה, אני מאמין שזה אפשרי. וכאן יש לא מעט אנשים שעושים את זה. איכשהו הם הצליחו להתנתק מגדר המערכת ולבנות לעצמם איזושהי סיטואציה שבה הם חופשיים, לפחות בקטע הזה שאף אחד לא שואל אותם ולא יודע עליהם. תראו את זה, זה איקס. וזה כשלעצמו אחלה חוויה. אני לא יודע אם אני רוצה לרדת למטה או לעלות למעלה. נראה לי שאני אעלה למעלה כי רואים את הנופים יותר טוב. אז שמה הוא חי לו. הוא לא זקוק לשום דבר מאף אחד, הוא מגדל את המזון שלו בעצמו. והוא חי במין אמונה כזאת שיהיה בסדר, גם אם נשאר לו כמה יורואים בודדים לעבור את החודש, הוא יודע שהוא יסתדר, והוא מסתדר. אז זה גם כוחה של אמונה וגם כוחו של חזון, וכוחם של הרבה מאוד כוחות שפועלים, כאשר אדם מקבל החלטה. אז עלינו פשוט לקבל את ההחלטות הנכונות בתזמון הנכון, ואת כל השאר באמת יעשה הגורל. תראו איזה יופי. Hello, you're in my vlog. אז עליתי, ירדתי, התחלתי להתנשם, אמרתי, טוב, זה לא בא לי טוב, כל ההתנשמויות עם הווידאו וזה, אז חזרתי חזרה, והגענו לפה. אגב, נשימות, זה הזכיר לי שבזמנים של לחץ, אנחנו נושמים מהחלק העליון של הריאות, וזה לא הכי טוב, זה משמר את הסטרס. אז כשאנחנו נושמים, כדי להירגע, לקחת אוויר ולמלא ולהוציא את הבטן החוצה, ממש למלא את כל החלל עד למטה של הריאות באוויר, לתת לחמצן הזה להיספק במערכת, ולהוציא ולנשום ולעשות את הדבר הזה שוב ושוב. זה מאוד חשוב. אני מקווה שאתם חשים הפוגה. כי אני חש הפוגה. ומה נגיד? דברים טובים יקרו, אני מאמין. נאחל שבוע טוב לכולם. אהבה ללא תנאים. ושיהיה טוב. אמן, שיהיה טוב. כולנו מתפללים שיהיה טוב, ואני מאמין שיהיה טוב, למרות הכל. קשה להאמין בימים כאלה, אני יודע. קשה להאמין בימים כאלה. ויש מצב שזה מבחן אמיתי, מבחן אמונה אמיתי. אבל אי אפשר גם להאשים אותנו שאנחנו מתקשים באמונה. אי אפשר להאשים אותנו על דבר כזה. אנחנו לא עכשיו מפלצות, שאנחנו בסך הכל אנשים רגילים, אל תבחן אותנו, בורא העולם, לא לרמות האלה. זה השיח שיש לי בימים האחרונים עם הבורא של העולם הזה. אני מקווה שהוא ייתן לנו ברייק חיובי, ייתן לנו הפסקה, ייתן לנו לנשום ויתערב בעניין הזה שהכל יבוא על מקומו ושיהיה קצת היגיון בכל מה שקורה, כי זה חסר לי היגיון, חסר לי הרבה נקודות. אני מדבר על זה גם בסרטונים שלי, שאני מעלה לפייסבוק וכאלה,
אני משתף התחבטויות, אני לא מסתיר את מה שאני חושב על המצב הזה. אני חושב שזה מה שהרבה מאוד אנשים חושבים ביחד איתי. מה אתם אומרים, להוריד את הפוח מהעץ? בוא נראה אם אפשר להגיע לשם. וואי וואי, הכל קוצים. יש תקווה לתפוח. זהו, טוב, סיימנו להפעם. אני מאחל הרבה הרבה מאוד ביטחון ושלווה ושקט ושבוע טוב, שלא נצטרך להילחם על שום דבר בעזרת הבורא של העולם הזה, שאני מקווה ומייחל ומאמין שהוא לא עזב אותנו, ולכל דבר יש סיבה. אז הרבה ביטחון, הרבה פיס, הרבה לוב, נשיקות, שמרו על עצמכם. ביי.